שלום גברת, הגעתי בקשר לפינוי בינוי. תחתמי כאן בבקשה. לאחרונה ישנה התעוררות של יזמים המבקשים להחתים תושבים על הסכמתם להתחדשות עירונית ופינוי בינוי. התחדשות עירונית היא דבר טוב וחיובי, אבל המלצתנו לתושבים לא חותמים לפני שמתייעצים. מה זה פינוי בינוי? מה זה התחדשות עירונית? פינוי בינוי זה הריסת הבניין הישן ובניית בניין חדש במקומו לצד שיפור וחידוש סביבת המגורים. העירייה פועלת מול הממשלה לגיוס תקציבים על מנת לאפשר פרויקטים של התחדשות עירונית גם אצלנו בקריית שמונה. נציגי העירייה נפגשים עם יזמים במטרה לסייע להם לקדם פרויקטים של התחדשות עירונית בעיר. אגף ההנדסה ויועצים מטעמו בוחנים לעומק את היזם והתוכניות המוצעות בהתאם לנוהל הרשות ולחוק. תוך כדי התהליך, העירייה תקיים כנסי תושבים בהם נסייע לכם בהבנת התהליך ומשמעויות החתימה. לא חותמים לפני שמתייעצים. נשמח לסייע ולייעץ לכם בתהליך. Thank you.